דברי ירמיהו בן חלקיהו מן הכהנים אשר בענתות בארץ בנימין, אשר היה דבר אדוני אליו בימי יאשיהו בן עמון מלך יהודה ב13 שנה למולכו. ויהי בימי יהויקים בן יאשיהו מלך יהודה עד תום 12 שנה לצדקיהו בן יהושיהו מלך יהודה עד גלות ירושלים בחודש החמישי. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, בטרם אצורך בבטן ידעתיך, ובטרם תצא מרחם יקדשתיך, נביא לגויים נתתיך. ואומר, אהה אדוני אלוהים, הנה לא ידעתי דבר כי נער אנוכי. ויאמר אדוני אלי, אל תאמר נער אנוכי, כי על כל אשר אשלחך תלך, ואת כל אשר אצווך תדבר. אל תירא מפניהם, כי איתך אני להצילך נאום אדוני. וישלח אדוני את ידו, ויגע על פי, ויאמר אדוני אלי, הנה נתתי דברי בפיך. ראה, הפקדתיך היום הזה על הגויים ועל הממלכות, לנטוש ולנטוץ ולהאביד ולהרוס, לבנות ולנטוע. ויהי דבר אדוני אלי לאמור, מה אתה רואה ירמיהו? ואומר, מקל שקד אני רואה. ויאמר אדוני אלי, היטבת לראות כי שוקד אני על דברי לעשותו. ויהי דבר אדוני אלי שנית לאמור, מה אתה רואה? ואומר, סיר נפוח אני רואה, ופניו מפני צפונה. ויאמר אדוני אלי, מצפון תיפתח הרעה על כל יושבי הארץ. כי הנני קורא לכל משפחות ממלכות צפונה, נאום אדוני, ובאו ונתנו איש כסאו פתח שערי ירושלים, ועל כל חומותיה סביב, ועל כל ערי יהודה. ודיברתי משפטי אותם, על כל רעתם אשר עזבוני ויקטרו לאלוהים אחרים וישתחוו למעשה ידיהם. ואתה תאזור מותניך וקמת ודיברת עליהם את כל אשר אנוכי אצווקה, אל תחת מפניהם פן אחיתך לפניהם. ואני הנה נתתיך היום לעיר מבצר ולעמוד ברזל ולחומות נחושת על כל הארץ, למלכי יהודה לשריה, לכהניה ולעם הארץ, ונלחמו אליך ולא יוכל לך, כי איתך אני נאום אדוני להצילך.